ארבע וחצי הגיעו שני פצועים ליחידת הטראומה של המרכז הרפואי שערי צדק. פצוע אחד עדיין ללא זהות ידועה, בשנות בין 60 או 70 לחייו. איש מבוגר, הגיע בערפול הכרה, עבר הנשמה והרדמה בחדר הטראומה. משם, לאחר שיוצב, הוא עבר לבדיקות הדמיה וכעת הוא נמצא בחדר ניתוח להתערבות דחופה. הפצועה השנייה, הפצועה במצב בינוני, הגיעה בהכרה מלאה עם פגיעות גפיים. כעת עוברת בדיקות הדמיה וככל הנראה תידרש גם ניתוח. הפצוע מבוגר, איש מבוגר, כעת נמצא בסכנת חיים, נמצא כאמור בהתערבות דחופה בחדר ניתוח, ואנחנו נמשיך בדיווח למצבו בהמשך. מה אתה יכול לומר על רמת הפציעות? הפצוע עם פצוע פציעה רב מערכתית, הוא הגיע גם מעורפל הכרה, יש לו פציעה בכל חלקי גופו, גם פציעת ראש, פציעת גפיים ופציעת בטן. תודה, אנחנו בשידור חי בכאן 11, אם אפשר עדכון נוסף על מה שהתקנת עכשיו.